לצורך ביצוע הניסוי ניקח מזרק קטן ונאטום את קצהו בעזרת פלסטלינה שתוסיף גם משקל. והנה לנו צולן אלוף. נכניס את הצולן לבקבוק עם מים ובועת אוויר למעלה. במהלך הניסוי, כאשר נלחץ על הבקבוק הסגור, כשהצולן בתוכו, ונבדוק מה יקרה. הנחות הניסוי. מים הינם נוזל בלתי דחיס, ולכן צפיפותם קבועה לאורך הניסוי. מסת האוויר קבועה לאורך כל הניסוי. לחץ האוויר בבועה בתחילת הניסוי הינו אטמוספרי. האוויר בבועה שהשארנו הוא גז אידיאלי. הטמפרטורה קבועה לאורך כל הניסוי. משוואות שולטות. משוואת הגזים האידיאליים חוק בויל. לחץ הידרוסטטי. עקרון ארכימדס. הסערה. נצפה שתוך הפעלת לחץ על הבקבוק הלחץ על הצולן יגדל, ועל מנת להגיע לשיווי משקל הוא ישקע. הסבר התופעה. בהתחלה הצולן צף על פני המים על פי עקרון ארכימדס. כשלוחצים על הבקבוק, מפלס המים בבקבוק עולה ודוחס את בועת האוויר, דבר שמוביל לעליית לחץ האוויר. גם בבועת האוויר שבצולן הלחץ עולה. ועל מנת לשאוף לשוויון משקל לחצים בין הצולן לבין המים הצולן, ישקע בבקבוק לפי חוק הלחץ. ההידרוסטטי. בתכלס התנהגות עומק הצולן כתלות בלחץ הינה לינארית.